יאללה. שלום בית"רים, פרק 4, פודקאסט בשביל המנורה. אנחנו כאן מדברים אליכם ישירות אחרי המשחק בטדי. איך אתה כל כך רגוע אחרי המשחק? אני כבר לא מצליח להבין. לא, הרדמת אותנו, תן לנו. שלום בית"רים, אנחנו בטירוף. בנפילה אחרי אופוריה, שנייה. לא, אתה קצת מדבר תתעורר. אוקיי, סליחה. אתה לא בטקס. ערב טוב בית"רים, סתם. חברים, אנחנו עייפים, עם רגליים כואבות, אבל שמחים, מאושרים. אחרי אחת התצוגות היותר כיפיות של השנים האחרונות, במגרש הביתי שלנו, אני רוצה להגיד דברי פתיחה, לא יכולתי לבקש תסריט יותר טוב מהמשחק הזה. אם היית אומר לי או 5-0 או לנצח ככה, ולהראות אופי ומלחמה אחרי שקיבלנו אדום בדקה 34, ולנצח את המשחק ב-2-0, די בשליטה אבסולוטית לכל האורך, הייתי לוקח את זה תמיד. בית"ר היום הראתה אופי, ביקשנו מהשחקנים, אנחנו תמיד מבקשים מהם בשירים שלנו, שילחמו בשביל המנורה, הם עשו את זה כמו גדולים היום, וכל הכבוד, חבורה של אבירים. והפרחים למורוזוב. תודה מורוזוב. איכשהו הוא תרם עם האדום שלו, איכשהו יצא ככה. אחלה מורוזוב. לא יכל להיות יותר מתוק. מדהים. ללב שלי היה יכול קצת יותר טוב, אני הכי לא כיף, יודע. זה בית"ר. אתה יודע, אפילו כמה דקות קודם, הגול של קני שהיה נכנס, הייתי נרגע קצת. אני מאוד מפחד לחשוב באמצע המשחק על אם וננצח, אבל עשיתי את המנחוס הזה וחשבתי, לא דיברתי. אמרתי, זה משחק מפתח, אחרי האדום. תנצח אותו, זה ייתן דחיפה של אופי. זה חשבת בזמן המשחק. בזמן המשחק. גם לפני המשחק הזה זה משחק מאוד מאוד משמעותי, בצום הדרכים, אבל אחרי האדום אמרתי, תשמע, אם אנחנו איכשהו מנצחים את המשחק הזה, זה ניצחון שייתן דחיפה אדירה, ואני חושב שזה היה באמת משחק מצוין של כולם. היו 2-3 שחקנים שפחות בלטו, נדבר על זה, אבל היה באמת משחק הקרבה חכם, באמת. אחרי האדום של מורוזוב, אין מילים. אתה היית קצת קטן אמונם במהלך המשחק, אבל לא היית בטירוף. הלחץ משפיע, וגם הניסיון שבית"ר, אז עשינו טעות, לא בדקנו סטטיסטית, מתי בית"ר ניצחו פעם אחרונה ב10 שחקנים. אני זוכר שזה היה מול מכבי פתח תקווה, בעונה של תביב 2017-18, ב-2-1 במהפך עם מייסטר, אבל צריך לבדוק את זה, לדעתי לא היה אחרי זה עוד ניצחון. קשה להאמין, כן. בטח לא ככה. כן. אני חושב שהאדום הגיע ברגע שבאמת בית"ר השתלטה על המשחק, דיברנו על זה כבר. שייקי היה בטירוף. כן. אז אתה רוצה להגיד לי שהיית אופטימי גם שקיבלנו את האדום? תשאל אותו, מחצית אמרתי לו אני מחכה לשני של בית"ר. וואלה. דרך אגב, פתחת טוב את המחצית, חכם, שיחקת חכם. לגמרי, לחלוטין, מחצית שנייה מצוינת. כן. תראה את ההבדל בין איך שאבוקסיס היה מגיב לאותה סיטואציה לבין איך שיצחקי הגיב. כן. אבוקסיס היה מחנה אוטובוס 20-30 דקות ראשונות אחרי משחק, שזה גם מה שאני אישית מכניס בלם, כן. מכניס את עצמו היה מכניס גם לשער. צחקי לא נבהל, אמר חכו, הכל בסדר, בואו נמשיך לשחק איך שאנחנו משחקים, קצת פחות לוחצים, קצת פחות זה, מחכים להזדמנויות, וגם המחצית השנייה, הגענו להזדמנויות שלנו. עשת התאמות שלו במחצית, ליאון נכנס. בואו נדבר על החילוף הזה רגע, זה חילוף מעניין, להכניס את ליאון במקום קשר אמצעי, במקום דור מיכה דווקא. לא, דווקא אני חושב שזה היה מתבקש. לא, אני חושב שאני לא אומר, זה יתברר כצד הנכון. זהו, אני חושב שכאילו הרבה מאמנים, יש לך 3 שחקני התקפה מובהקים, שועה, טאוואמאסי וג'ורג', יצחקי בחר להוציא קשר אמצע במקומה. נראה לנו שכולם פה מבינים שטאוואמאסי מקבל קרדיט מאוד מאוד גדול מהצוות המקצועי, לא יודע אם מוצדק, לא מוצדק, לא נכנס לזה עכשיו. אני אמרתי גם אחרי המשחק, אבל זה מטורף, זה לא יאומן. אנחנו נדבר על הכנה למשחק מול מכבי חיפה, אבל אני אומר בסוף, הוא לא בכושר טוב לדעתי, והיום גם מוזי נכנס מאוד מאוד טוב, מול מכבי חיפה הייתי נכנס עם מוזי, שהוא גם יעזור בהגנה הרבה יותר טוב. זהו, אתה מסכם את הפרק עם מכבי חיפה? לא, קודם כל אני מחכה למכבי חיפה ומתרגש, אבל בואו נסכם נגיע לזה. היום, וזה יותר... דיברנו על החילוף של ליאון מזרחי, בואו נדבר על החילוף הכפול של מוזי וקני, שבאמת... בואו נדבר על הגול הראשון אולי? על הגול הראשון קודם? כדור של שועה,
מטורף. כן. אמנם לא בישול על שמו, אבל מטורף. גול השני, אנשים פה אמרו שזה הזכיר להם את מלמיליאן, הבישול של שועה. בישול של אומן. אתם יודעים מה אני חושב על השחקן הזה. שועה חוזר הוא להרכב, פשוט- ומוכיח לחלוטין. שמקומו בצד שמאל. הוא טוב, הוא לא טוב. קסם הוא יודע להפיק מכל סיטואציה שהוא בואו נמצא נדבר על זה בפינה. שלקראת סוף המשחק, כמובן ב10 שחקנים, לפעמים נתניה יוצאת להתקפות, דיברנו על זה ששועה לא עושה את ההגנה שלו בצד שמאל, וחלקנו אמרנו ביציע, אגב, אני לא אומר שלא בצדק, שצריך לספסל אותו, להוריד אותו, כן, לטובת מישהו שיעשה יותר הגנה, אבל הוא הוכיח איך בנגיעה אחת, במהלך אחד, הוא פשוט יכול לסדר לך את הגול הזה, ולסגור את המשחק. דרך אגב, מוזי וקני, שהם נכנסו, שינו את המשחק. הם שיחקו מעולה, הם מאוד מהירים, מאוד דינמיים. לגמרי. ספסל, עם שניהם במגרש, הגענו לכמה מצבים יותר טובים מכל המתפרצות שלך היו קטלניות. כן, מהירות. מהירות, חוכמה של המשחק, שלא מתאים למוזי הרבה פעמים. כן. וקני היה מצוין. שיפר היה מאוד. אחלה. באמת, אבל אני חייב ככה באמת לפרגן לעצמנו שהתלהבנו ממרסלן, אני מקווה שהוא ימשיך, שלא נעשה לו מנחוס, אבל היום הוא היה מדהים. ואחרי שהתלהבנו קיבלנו ביקורת אי אפשר. על זה שהוא שחקן אדיש, ואדישות בלתי נסבלת, אנשים כתבו. וואו, הוא עושה אז הכל, אני מוכן הלוואי עליי להיות ככה. אדיש ככה, שאלוהים ייתן לי אדישות כזאת, מצמרמורות. זה יופי, מהשחקן הזה. מדהים. הוא משרה כל כך הרבה ביטחון, הוא מכסה כל כך הרבה שטח, הוא מתקן כל כך הרבה בעיות, וראיתם שהיום אורי דהן במשחק כמעט טוב. מושלם גם כן. היה לו חצי, 3/4 טעות, כן. אחת, היה לו את העיבוד כדור. היה לו כן. זה, אבל הוא היה טוב מאוד. בסך הכל היה לו משחק טוב. כן. בוא נתחיל מהשוער שנייה. מה שמעניין זה אם חס וחלילה מרסלן לא ישחק, איך יהיה גיל כהן ואורי אורי דהן דהן, ביחד. אני לא רוצה ראית את לחשוב זה, על זה, זה היה לא טוב. לא רוצה לחשוב על זה. אבל עד שקיבלנו את זורו, אתה פוצע לנו עוד אנחנו מדברים שחקן. עכשיו דברים טובים. קיבלנו את זורו חזרה, הוא פוצע לנו את כן. מרסלן, אתה מבין? חס וחלילה. השוער, רצית לדבר? מיגל. היום, תראה, כולם אוהבים אותו ואת האופי. אני תמיד אומר, אמרנו את זה גם בפרק הראשון, שאי אפשר לדעת מה לצפות ממנו היום. היה מדהים, לגמרי, היה טוב. לגמרי. לא צריך להגזים, גם נתניה לא היו כל כך נכון. מסוכנים. היה- מצב היה- לא, וחצי, הוא- נתן לך- הוא עשה את העבודה בסוף. מצב וחצי. זה הבעיטות של נתניה, שלוש בעיטות לא, למסגרת. היה לך לדעתי שלוש בעיטות למסגרת. כן, בסדר, אני חושב שהוא היה... אחת במחצית הראשונה, נתן לך הצלות ליד מאוד הקורה שם. משמעותיות. כן, אבל היו לך עוד כמה יציאות טובות שלו, באחד על במחצית אחד. הראשונה היה לך הזדמנות מה... נכון, דקה כן, 42 ודקה 72 שם. והיה עוד 3 זה המצבים העיקריים, אבל משחק טוב. הקהל התלהב מכל נפילה ובזבוז זמן שלו. זה... עושים ומה עם- גם מה עם אני ביניהם, הספרינט? מה עם דרך הספרינט למוזי בגול? כן. תשמע, יש הוא מת המון על זה. שחבל על הזמן, הוא אני מת לא הייתי על זה. מצליח לרוץ ככה בחיים. ואם בואו נדבר על ההגנה, אז מרסלן דיברנו. מגן. אם זה נתעלם- סאנו. זה סאנו, ברוך היה הבא. טוב. הוא היה מעולה. ברוך הבא למרות שהוא קיבל את 25. הכדור את הכדור מי זה היה? שכחנו אותו. ירין עזוב. לוי, הכדור אומן. וואו, היה אומן. צריך להכניס את זה. אנחנו מדברים על המחצית הראשונה, על אבל הוא המצב מגיע במחצית לשער, הראשונה. יש לו פחד מגן טוב, התקפי טוב, היה מוריד את הכדור בנגיעה לג'ורג' וזה גול. זסנו קצת הסתבך שם, לא נורא. משחק לחימה אדיר של זסנו, אין מה להגיד. הגנתית טוב, התקפית, כמובן טעון שיפור, אבל סוף סוף. היה זו- בסדר גמור. היה למתח בסדר מצא, גמור. לא... גם אין לי תנות אליו התקפית. אוקיי. אין לי הוא היה תנות אליו. סולידי. לא, בסדר לא, היה גמור. טוב. שוב, אני אומר, היה לו מצב... אתם יודעים מה, אני חוזר בי, הוא הוציא את אגף ימין הרבה פעמים קדימה. האגף יצא אגב, טוב. בגול האחרון הוא זה שחטף את הכדור ויצא. כן, כן, משחק כן. מעולה. גם של- במצב לפני זה של קני, הוא גם חטף את במצב הכדור הזה, והוציא אותו כן. קדימה. מורזוב. פרחים, מורזוב, אבל... יש מה לדבר? מה... כן, אנחנו רוצים... מגיע לו לא. פרחים. פתיחת עונה באמת חלומית, אני חושב ש... משחק חלום. סליחה, רגע, ברצינות. פתיחת עונה, 2 שערים עצמיים, משחק קודם, לא טוב. אדום אחרי 34 דקות, שמתוכם 5 דקות בודקים פנדל בבר. דרך אגב, קטסטרופה. אדום כזה היה לו מול מכבי חיפה, נכון, מול סון. כן. ולא מספיק לא הולך לך. בוא, תשמור על העצבים שלך. אגב, הוא שיחק בסדר. הוא עד היה לאותה לא רע. נקודה. הוא היה בשביל- בסדר. 30 דקות שהוא שיחק, הוא היה בסדר הוא גמור. היה בסדר. הוא יצטרך לקבל עונש מהמועדון. חבר יקר, בסוף אורל זה קובי, אמר לי 10 דקות לפני, מורזוב בא עצבני מאוד היום. וואלה. אני מפחד שהוא יקבל אדום.
דרך אגב, אני רואה בזה, אתה יודע, האוהדים הרבה פעמים אמרו גרינפלד, שמה גרינפלד, זה זלזול בקהל התנהגות כזאת, כי אתה יודע שאתה תקבל בטח. צהוב. תשלוט על העצבים שלך, אם אתה לא יודע לשלוט על העצבים שלך, לך. ברור, תשב הוא בא בספסל. אליו חוסר אחריות. זה בקהל שלך. חוסר אחריות שווה. התנהגות מבישה. זה אולי אפילו קצת יותר גרוע מהאדום של מרקוביץ' שבוע שעבר. ברור, ברור. אין מה להשוות. שם אתה אומר, הוא עשה שחקן טעות. צעיר, הוא עשה חסר טעות של אחריות. שחקן צעיר, זה לא... פה זה טעות, חלום מוח. זה לא טעות, זה חוצפה. פה זה חמור מוח, חוצפה. באמת. אבל, אין תירוץ, בסדר, זה- אין תירוץ, הקבוצה שלך במומנטום ענק, אתם כובשים את המגרש, שמתם גול לפני כמה דקות, שמור על הראש שלך, עשית עבירה של צהוב, אתה יודע את זה, שמור על קור רוח, אל תדפוק אותנו, ואני באופן אישי, ברגע שראיתי את גרינפלד מוציא לו את הצהוב השני, עברו לי בראש מחשבות, אני לא רוצה להגיד אפילו, אבל קרדיט ליצחקי, קרדיט לקבוצה, עמדו בזה. ברור לי, אתה פסיבי, אנחנו- אתה איך יהיו לך מחשבות. אוקיי, ראיתי, אבל אנחנו לא הייתי רגילים. מטר ממך ביציע, אתה הגבת באותה צורה. אל ת... זה בסדר. לכולנו עברו בית"ר הסרטים האלה. הרגילה בחיים. השחקן הבא, חייב לפרגן לו, ירין לוי. אין דברים לוי. כאלה. שגם פרגנו לו, הוא מדהים. הוא משחק מדהים. מעולה הוא שלו, מדהים. וואו. הוא בכל מקום. והוא חייב לפתוח מול מכבי חיפה. כן. במקום. במקום מיכה או יונה. שאם סורוב כשיר. אני מקווה שסורו יהיה כשיר, כי הוא מאוד משמעותי. קישור חזק, סורו ו... סורי רק קצת ניצוצות היום. כן, אני מקווה שהוא 30 דקות, אני מקווה שהוא 20 דקות שיחק, אני מקווה שהוא יוכל לתת 70 דקות, 80 דקות. 60 רגע, רק דקות. כדי לתת קונטקסט למאזינים, אתה אמרת נגד הקבוצות הגדולות שאתה רוצה שיהיה לך סורו, ואז קשר 50-50 לידו, במקום מיכה או יונה, נכון? ועכשיו הקשר הזה מתגלה כירין לוי. נכון, אני מוציא את מיכה, מול מכבי חיפה, מול קבוצה כמו מכבי חיפה, מכבי תל אביב. יונה עושה פעולות יותר הגנתיות, צריך אותו. ושועה, מוזי וג'ורג'. אבל בסוף מספסל את תואמאסי תואמאסי. הייתי שם על הספסל. לא, בסדר, אפשר לשים אותו על הספסל. בטח, כמו ברור, שאפשר לשים את טוב. שועה על הספסל. נראה לי את שחוץ שועה. ממורוזוב, טאומאסי הכי חלש שם על המגרש. כן. למרות שנתן ביתה יפה. בכדור חופשי. בכדור חופשי? בעיטה חופשית. שוער פחות טוב, לא עוצר את זה. יכול להיות. לא, זה סתם ככה לפרגן לו עם כל הלכלוכים. לחזק את הביטחון. אני שואל מה סילבה קאני צריך לעשות בשביל לקבל צ'אנס בהרכב. הוא טוב מאוד. סילבה קאני... אבל לא הייתי נותן לו יציאה במכבי מטורפת. חיפה, הייתי נותן למוזי. לא, אולי לא נגד מכבי חיפה, אבל... למרות שמוזי הוא קאני, אני חושב ששחקנים עם זה, אבל מוזי עושה יותר טקטית, הגנתית. אגב, הם עבדו טוב היום ביחד. זה היה היו מעולים. כאילו, הם עזרו במתפרצות, הם יצאו קדימה, מסור אבל אחד איפה לשני. שועה? נגיד אתה שם אותם ביחד. שהוא, מה הבעיה? שועה שמאל. ושמאל, כמו ששיחקו היום. לא, אז מוזי אם חלוץ. שמתם לב, מוזי התחלף מוזי עם ממש חלוץ, שועה כמה כן, פעמים, נכון. אבל שוב, זה היה משחק שהוא לא דוגמה לכלום. נכון. מול כן, מכבי יצאו חיפה קדימה, אתה צריך נכון. לשים את מוזי ימין, כי גם מוזי טקטית הוא שחקן שמאוד יעזור למגן. דסנו, עם כל המחמאות שלו היום, צריך עזרה. מוזי חייב לעזור לו. כן. ודורמאסי פחות עוזר. אני אומר, אבל התקפית, כאילו, היום עוד היינו ב10 שחקנים, תמיד קשה לנתח משחקים של 10 שחקנים, אתה לא יודע איך לנתח את הקבוצה, איך הגישה שלה למשחק משתנה וזה והכל, אבל בואו ראינו היום התקפות מתפרצות, שמציתות לך את הדמיון, אתה אומר לעצמך, וואו, אולי במשחקים נגד הגדולות, או משחקים לחוצים, או משחקים שאנחנו מובילים, ואנחנו צריכים התקפות מתפרצות, בוא'נה. כן. יש לך על מי לסמוך בספסל, והיום אנחנו ביום ראשון בערב, ואני מקווה שעד יום רביעי אנחנו יביאו בכל זאת שני שחקנים ברכב. סליחה שאני כבר, צוחק, שלושה שבועות בדיוק, מחכים אני לשני שומע אותך שחקנים מדבר על זה. בסדר, אבל זהו, נגמר. לא, זה הזדמנות האחרונה. טענות שלא כלפיך, כן, שלא... לא, הזדמנות אחרונה, אני אומר, דרך אגב, דן יצחקי אמר, ביטון לא יהיה. יצחקי אמר ברעיון, שמעתי אחרי המשחק, שהוא רוצה, שהוא מקווה מאוד שיגיעו שני שחקנים, ואם לא יגיעו יהיה בסדר, אבל הוא... שמע, כנראה הם עובדים פה מאחורי הקלעים, מקווה שיגיעו. מה? אולי הם מחכים למציאה של רגע האחרון. מה אבישי גם הבנתי שיש איתו זהו, עכשיו. זה לא, נראה לי... יום רביעי זה יום שגיב הדרום. יחזקאל גיל נפצע, יחזקאל זה- נפצע, כן. כן. למרות שהמכבי תל אביב לא מחזיקים מאבישי, אבל אני לא כזה בונה. זה גיבוי, גם אם זה לא עכשיו... הוא למרות לא יהיה ש- בלם מגן פותח, כן, גם... לא. למרות בסדר. שראינו היום את זסנו, אני חושב שזסנו יותר טוב הגנתית מאבישי. ברור. אין פה חד שאלה, כן. ואולי זה מה שאנחנו צריכים. לא, אבל אבישי יכול לשפר את סאן, כי שיש תחרות על כן. ההרכב, שחקן יהיה יותר טוב. וגם אנחנו רוצים חלוץ. לכאורה יש תחרות על ההרכב. עם אז מגן יש- ימני לא. כן, מי? רז ברוכיאן. הוא בנקר. בסדר, אבל הוא לא בסדר, זה מרגיש שלא שהוא נותנים כרגע. לו את כן. הקרדיט, זה לא אומר ש... נכון. אבל אבישי יותר יאיים עליו. אבל בסדר, בוא נגיד שאני מעדיף שיבוא קשר. בוא נגיד את האמת.
לא שמעתי דיבורים בנושא הזה כבר הרבה זמן. לא, מחפשים זר. אומרים מה שהם יפגעו. שעובדים בשביל. לדעתי מה שהם ימצאו זר. לא, אני מדבר על אבישי ודן ביטון. דן ביטון כנראה הולך להפועל באר שבע. לא כנראה, הולך, כן. אבישי כהן לא שמעתי דיבורים, ונידם נידם. כבש שער אתמול מול... לא, זה בסוף מול לא טבריה. החשיבו לו. זה גול, זה הגול עצמו. ראיתי את הגול, זה לא באמת גול. בסדר, אבל שיהיה בסדר, בקריית עברנו הלאה, אנחנו לא... עבר ממועדון קטן למועדון קטן. בדיוק. משהו במדיניות הרכש שמדברים עליה של ביתר לא מובן לי. כאילו, אנחנו דיברנו פה לפני חודש על שני שחקנים שמגיעים, והתלבטנו בינינו על קשר 50-50 וחלוץ, ופתאום אתה רואה שמתעניינים באבישי כהן ודן ביטון, שזה קשר התקפי אבל ומגן זה שני. התאמות. רואים בתחילת העונה שחסר לך מגן. פרק קודם אוקיי, רק אז כמה התלוננו, שחקנים אנחנו באמת צריכים? פרק קודם רק התלוננו על המגנים. נקודת תורפה. נכון. אז אתה עושה התאמה, אז אתה כבר אומר, בוא נביא מגן. מה אתה רוצה? לא. דן ביטון זה שחקן שובר שוויון. אז אין אתה בעיה, לא, אני שוקל. גם, רגע, אנחנו אתה פה... עושה התאמות, אם יש לך אני- הזדמנויות בחלון העברות לשחקני רכש שהם כן. שוברי שוויון, מציאות, אתה מביא אותם. אני ואתה ספציפית מאוד אוהבים את דן ביטון, מדברים עליו כבר שנתיים בכיף, נכון. נכון? אבל אני אומר, נוצר לך מצב בקבוצה שבו אתה יכול להסתדר בלעדיו. בסדר, אבל מבחינת הזדמנות צורך. כזאת לא תראה, מפספסים. רגע, כל לא, משחק לא, כזה. שנייה, רק נקודה אחת. אנחנו לא בקיאים עכשיו באיזה ברור. שחקנים זמינים בשוק ובמי אלמוג כהן מתעניין ובודק ואיזה זר שישי הוא רוצה להביא. נכון. אני רק אומר שמבחינת הצורך שלך לקבוצה, אם אני אשאל אותך היום איזה שתי עמדות אתה משפר, אתה תגיד לי חלוץ ומגן שמאלי כנראה. נכון. אז אוקיי, אז על זה אני מדבר. כי יש לך את ירין לוי. אני מפחד שיש פה תסמונת כזאת של לא יודע, משה חוגג כזה, של מה שפנסי ומה שזה מביא. זה לא מרגיש. לא, אני לא אומר שאגב אף אחד, אני לא אומר שלאברמוב יש את זה, או לאלמוג כהן יש את זה, אני פשוט אומר שזאת המחשבה שלנו, יש דן ביטון חופשי, אז בוא נביא אותו. לא, אבל זה לא, קודם כל, אתה ראית במהלך הקיץ שזה לא היה ככה, היו הרבה שחקנים שהאוהדים שאלו, למה לא מאור לוי, למה לא פברגס, לחלוטין. פברגס הזה של נתניה, שהם הביאו מריינה, שלא יודע היום איך הוא היה, אפילו לא שמתי לב בטדי, אבל... המצבים שסילבה עצר, שהתלהבת? זה שלו? זה שלו, כן. מסכים איתך שזה אני לא אומר, המדיניות. אבל זה לא העמדות שאתה צריך, אז הם לא הביאו אותם. נכון, אבל אנחנו תקועים פה חודש על שני שחקנים שאנחנו רוצים להביא כביכול, ואנחנו לא מביאים. בסדר, כי התקציב אזל. בסדר. אברמוב לא רוצה לשחרר עוד הרבה כסף. פה לא יכול. אנחנו מדברים על שבוע האחרון, אבל היה ברור שיחכו לימים האחרונים של חלון העברות, נסות להביא איזה שני כמו הרבה שחקני קבוצות, מציאה. הנה, מכבי חיפה נתקעו. לגיטימי, כשהסגל שלך כמעט מלא, אתה מחפש מציאות, אתה רוצה שחקנים טובים, אתה לא רוצה שחקנים שהקבוצות האחרות משחררות ברגע. רגע, אתה לא היה פה פרק קודם, בוא נשאל אותו איזה עמדות הוא היה מביא. אני חיזוק, חושב אם יש לך קודם כל, שתי עמדות לחיזוק. קודם כל, יש לך, גיל כהן היה מגן שמאלי בנוער, וגם בהתחלה שלו באשדוד הוא היה מגן שמאלי, לדעתי שווה לנסות, שווה לראות, כי אורי דהן ומרסלן היום היו ביחד, לא רעים בכלל. וכן, אני גם הולך על קשר אמצע, קשר... לא מביא חלוץ. חלוץ, אתה יודע, אם יש כזה איזו העברה חופשית כזאת שהיא מציאה, רק אם זה מציאה, אבל אתה לדעתי במחנה זה... של חובבי ג'ורג' בקיצור. אני מאוד אוהב את ג'ורג'. לא, אתה יודע מה העניין, לדעתי. הם לא רוצים להביא חלוץ, כי אומרים, וואי, יהיה לנו כאב ראש, עם שועה, עם תורמאסי, עם זה, כבר עדיף לנו לנסות את השחקנים שיש בסגל. אתה היום לא חשבת שיש פוטנציאל לשחק בלי חלוץ, שאולי מוזי לפעמים, אולי קני, אולי... כשקני ומוזי נכנסו, אני הייתי כן, זה בעננים. היה שונה, נתניה העלו, היה לך יותר נכון, משחק נכון. רגיל, אתה לא יכול לשחק עם מוזי חלוץ, עם כל הכבוד. זה לא שחקן שהוא לא יכול... אולי לא לפתוח איתו בהרכב, אבל להביא עכשיו... יש לו סיומת, שמע, אני כאילו... סיומת אין לו. אני- הוא לא... ועם קני זה, אתה יכול לשחק- הוא לא חושב של... עם קני אתה אני- יכול לשחק כחלוץ? קני יש לו מול רואים זה שכן. הוא שם גול, שכן. עכשיו הוא שם גול. נראה יודע שהמבנה לעשות. שלו... בסוף זה שערים לא, של אולי חלוץ. יקבל ביטחון. יש סיכוי שזה עניין של ביטחון ועוד כן. משחק שניים הוא קצת ייכנס לעניין. לא, מאוד מוזי אוהב אותו. הוא בסוף הוא שחקן טוב. מול דברה הוא פחות היה. אבל נראה לי זה הזמן לאיש המשחק, לא? כמה הוא שיחק? יש שם משחק קשה, אני לא יודע, באמת קשה. צרות של השירים, זה מה צרות של שאנחנו השירים. אוהבים, לא קודם כלום. כל אני רוצה לציין לשבח את הקהל. הופה. זה מצטיין המשחק, זה מצטיין המשחק. לא. שחקן 11 אחרי שמורזוב יצא, שחקן 11 לגמרי, אחרי. לגמרי. איזה דחיפה, איזה עידוד, וואו, וואו. טדי באמת. תראה, בתור אמרנו אחד 13,000, אני מופתע שזה... חבל. אין המספר. סיכוי שזה היה חר 13. אמרת, מי זה- שאמר זה 13 לא צריך הגיוני. לעצור אותו, ואני תמיד אחי, מתמודד אנשים מהקהל, אמרו כן, בחוץ. זה הקהל הכי טוב בארץ, אבל,
אני אומר דבר אחד, שאפו לשחקנים. לגמרי. וליצחקי, הניהול היה כושל מול טבריה, והיום הוא נתן ניהול הצגה. מדהים. לגמרי. שלא חרבנו מהמכנסיים למרות התחזיות שלך. בסדר. בגלל אנשים כמונו שמלחיצים את הקהל, לא חרבנו במכנסיים. אתה יודע, סליחה, המפתח הוא פה, אתה יודע מה, מסכים, אבל יש פה גם עניין שלא ירדת לפיגור, ובאמת, גם נתניה אולי לא קבוצה כזאת איכותית. סליחה שאני כאילו מוריד מהרגע. אז אני יכול להגיד לך, שהם תמיד מתחילים ככה, והם מועמדים בכירים לפלייאוף העליון, וגם להתחרות איתך על מקום גם שלישי. תסתכל על הנייר, תשמע, יש להם שחקנים אחי. על הנייר, בגביע טוטו הכריזו עליהם כעוד... לא, הם קבוצה טוב, הם תמיד מתחילים רע. לא, אבל גם צריך לזכור שנייה, מה המשחקים של נתניה בפתיחת עונה. ריינה חוץ, מכבי חיפה, ביתר בחוץ. נכון. משחקים מאוד קשים. בהצלחה לנו, אנחנו לא רחוקים מזה מאוד, כן? מכבי חיפה וריינה. אבל פתחת עם אשדוד שתי וטבריה. משחקי חוץ קשים מאוד, כן. בסדר. מה רגע, יש משחק שלך? התעלמת? מה? יש משחק שלך? התעלמת? מי יש המשחק שלו? מי יכול שיש המשחק שלו? ירדן? לא, אני לא אומר ירדן. אתה לא אומר ירדן? אני לא אומר ירדן. אני אולי אפתיע אתכם. אני הולך עם מרסלן שוב. זה תחרות קשה בינו איך לבין ירין מפתיע? לוי. כל המשחק הוא קפץ עם המחסלה. כן, ניחס אותו, אחי, הייתי בטוח הולך לעשות פנדל ולקבל אדום. אי אפשר לנחס את הבן אדם הזה, הוא כזה, הוא מדהים, הוא מדהים. אבל חשבתי על זה במהלך המשחק, אני חושב שיש לנו 3 שחקנים שהולכים לכל הרכב בליגה, אני חושב שזה מרסלן, זה שואה, וזה ירין לוי. לכל הרכב בליגה. וזה סורו. סורו, סליחה, גם סורו. סורו פשוט לא היה בהרכב, אבל בסדר. ירין לוי, אני לא יודע, הוא כל כך טוב. אני פשוט... ואגב, קרדיט לעומר שאמר את זה פרק ראשון. הוא אמר את זה לפני חודש שהקלטנו פרק ראשון. כן, יצאנו עליו. הוא אמר, כן, שאולי הוא יספסד אותו בשביל יונה, אולי הוא יספסד את יונה בשבילו, וזה והכל. אבל אני אנשים לא יצאו האמנתי. עליו חזק. בואנה, ירין לוי הוא... הוא שיחוק, זה אבל... מאומן. הוא היה שיחוק יותר גדול אם היה עכשיו... כן. קנו אותו, אבל שוב, אנחנו עוד פחות... לא ברור מה קורה. הוא כנראה שיחוק לשנה, אבל... לא נורא, שאחרי קצב יקחו אותו רק למכבי חיפה. הוא לא יחתור, הוא יכול להיות שהוא... יש לך אופציה עליו להשיל אותו עוד שנה. הוא ייתן עוד עונה 2, הוא יצא ללכת לא... העניינים שם מסובכים. הוא לא יוצא לא כן, מכבי הכל חיפה שם. ולא ביתר, אחים קצב הוא יוצא אירופה, אירופה. הוא אומר יש לך אופציה לעוד שנה. לעוד שנה להשאלה. כן, אבל הוא... אם הוא השאלה משחק מי? 30% מה... אבל הוא לא בחוזה אצל חיפה. הוא מסיים חוזה השנה, הם לא בדיוק. יאריכו לו. בוא. יש עם זה כן, בלאגן, כן, זה כן, לא כן. כזה... ואם אתה מביא אותו אליך, אתה צריך דמי השבחה. כן. ואי הוא אפשר, בסוף כי רק הרס הוא עדיין לא אי בן אפשר, כי הוא לא 21. בן 21, נכון. בקיצור, האחים קצב... שנה הבאה הוא בגנט או משהו. הכל שאטר. הם סדרו אותו. הם הסוכנים הכי טובים שיכולים להיות, סדרו אותו. תפרגן טוב, להם. אנחנו אוהבים אותו, אנחנו נאחל לו בהצלחה, ברור. איפה שילך. ברור. איך הולך? חכה. נחזור רביעי, עדיין לא. שיישאר עוד קצת. שייקה, שיישאר. תפתיע אותנו באיש המשחק. איש המשחק. לא, אני לא אפתיע אותך, אחי, מרסלן. או, אין מה לעשות. תשמע, מאוד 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 אהבתי את הכניסה של סילבה קאני ומוזי. כן. הכניסו, באמת, לא הרגשתי כבר שאנחנו ב10 שחקנים. לגמרי. מוזי לחץ את ההגנה של נתניה. הייתי מאוד מרוצה. גם סורו קצת איזן את המרכז. כן. מאוד אוהב אותו, זה כבר אנחנו יודעים. יאללה, רק שיחלים אבל 90 מרסלן דקות. היה באמת בשיאו, לא זכורה לי פעולה לא טובה שלו. ממש. נדיר, נדיר. טל. אני אמרתי גם, מבחינתי אין פה עוררין. הוא, בלי מרסלן, לדעתי, אנחנו עצובים עכשיו. לא, אבל אתם אנחנו משעממים. עצובים. עומר, אתה אין מה לעשות. משעמם. אין מה אח שלי, לעשות. חיכינו למשחק עם שער נקי בשביל לבחור כן, שחקן הגנה נכון, כמצטיין. נכון. אז אני אגיד, אתה אמרת, אתה פתחת אחי. מה? מרסלן, מה? לא אמרתי. לא אמרת. לא פתחת עם הוא מרסלן. אמר מרסלן. יאללה, תמשיך. תשמע, אני מתמוגג עם מרסלן, זה כולם יודעים. אבל ירין לוי. הופה. מגיע, תראה. מגיע. מגיע לו. קשה לבחור, כי היום שועה האומן. כולם היו אחלה. אבל ירין לוי, הוא היה 10 דקות שקצת האמצע לא היה זה, אבל הוא גם היה טוב. תשמע, הוא שחקן. אם אמרנו על מרסלן קור רוח, תשמע, הוא כאילו לא בן 18. ממש, נכון. לא יאומן. הוא משתלב במשחק, הוא מדהים, אני חושב וביטחון במרכז שדה. אני דווקא מפנטז עליו ועל סורו ביחד, אני אומר, תשמע, זה קישור וואו. מצוין, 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 ובהצלחה לנו מול מכבי חיפה. אגב, אני מסכים איתך, אני מספסל את מיכה לקראת חיפה, אם סורו כשיר לפתוח, אפילו אם זה ל-60 חד דקות. משמעית. סורו,
לוי, יונה, בהצלחה עם מרכז המגרש הזה, לדעתי הוא נותן לנו את הסיכוי הכי טוב לנצח, כן. או להוציא נקודות. ובהתקפה אתה מדבר על שועה, וואו, התקפה ג'ורג' זה ומוזי. לדעתי זה נראה אפילו לי לא... שכן, זה- נראה לי אין- שכן. אין ספק, טועמאסי פחות בכושר, מוזי בכושר טוב. כאילו, רגע, מה זה כושר טוב? בוא נשאל אתכם, אתם חושבים שיספסלו את טועמאסי? למה לא? לא יודע, אני לא רואה את זה. לא בעין. נראה, לא תפסילו נראה. את שועה לא, ולא אני- טועמאסי. אני חושב אני שהוא צריך. בספק. אני בספק. אני לא- אומר, מאוד זה אוהב את- נראה כאילו- לא, אוהבים אותו. אני אופתע אם הם לא, הם אוהבים אותו, אבל יש להם איזושהי גישה שהם אומרים, תשמעו, אנחנו באים וככה, לא מפחדים לספסל כוכבים, או כוכבים במחאות, או יספסלו אותו לדעתי. אני רק רוצה להגיד על עניין טועמאסי שועה, שדיברנו עליו אחרי טבריה, טועמאסי נראה בימין, פחות או יותר בדיוק כמו שהוא נראה בשמאל. כן, פשוט אין לו את הכניסות האלה. אולי כן, קצת פחות. אולי קצת פחות, אבל אבל אתה רואה את שועה בשמאל, והוא מצית את הדמיון, בורח. והוא כל כך משפיע על המשחק. ואגב, פעם ראשונה עונה, כמובן בליגת העל, שג'ורג' ושועה פתחו יחדיו, ואני חושב שראינו שזה ציוות טוב. כאילו, זה פשוט, זה עובד, זה הכי טוב לשניהם. מה ראית כל כך טוב בציוות הזה? היום, כן? ראיתי כניסות, ראיתי ג'ורג' עושה תנועה של חלוץ, וזה ראית דקה התשיעית עשירית, כן, היה שם את המצב שהוא הזדמנות. הכניס לו רגל שמאל החוצה, סבבה. חוץ מזה שום דבר. אוקיי, ג'ורג' גם היה לך בשביל לדחוק את השער הזה, גם זה חלוץ צריך לדעת גם לעשות. נכון. היה לו קשה להתבטא בעשרה שחקנים, לא קיבל... לא, זה כדורים. ברור, פחות, לא, זה- המשחק השתנה לחלוטין כן. אחרי הדקה גם השלישית. בשבוע לא שעבר מתאים. מול ב-11 שחקנים היה לו קשה להתבטא. כי שועה לא היה כן, שם, נכון. לפי דעתי. והיום ששועה אבל- היה, גם היה לו קשה, 30 לא דקות. מסכים. לא, לא היה בסדר. הרגשתי משהו... היה בסדר. תגידו, אנחנו כבר פרגנו לאורי דנו, אני שיכור מהניצחון. פרגנו לו קצת. פרגנו לאורי דן. קצת, כן, אז- הוא היה. אז אתם פותחים איתו מול מכבי נדבקנו עם חיפה? ארסנל. לא. אני עם לא יודע, גיל מה כהן. המצב של אני- גיל כהן? עם גיל כהן כשיר, אתם לא שמים אותו מגן שמאל? אני הולך עם ליאון. אני מול מכבי חיפה, אני לוקח את גיל כהן מגן שמאל, גם אני. אורי דן בלם, מרסלן בלם, וכמובן אחרי גיל כהן החלמה מהירה, לא יודע מה קרה לו שם, בחימום, אבל אני מקווה שזה לא פציעה. אני אגיד לך למה זה יכול לעבוד, כי יש לידו את מרסלן ואת סורו שפשוט יעשו אותו יותר טוב. זה יכול לעבוד. כן, כן. מרסלן עושה את הבלמים יותר טוב, אין ספק. כן. אני איתך, אני שם את גיל כהן במקום ליאון. לא יודע, אגף שמאל הרגיש מאוד פרוץ במחצית השנייה. מה, שווה לנסות את גיל כהן, גם הוא תרגל אותו השבוע באימונים בצחקי במגן שמאל, אני הייתי נותן לו, זה חד משמעית. טוב, שנדבר על חיפה אז, באופן רשמי. נדבר רגע על הצלילות של שועה ברחבה. אמרתם משחק אומן, גם בסדר. צלילת אומן הוא היה אחת. צריך לבעוט, כן. היה צריך לבעוט, חיפש את הפנדל. בסדר, למה לא? בסדר. לא אם הוא קיבל. היה נותן את הפנדל, נכון. זה היה קרוב לזה. בסדר. לא קיבל צהר. נראה לי גרינפלד התעצבן בגלל זה, בגלל שהוא מכר לו את הפנדל. הוא היה כבר חם על מורוזוב, אחר כך בווינר שמת שהוא הכובש ראשון, נכון? שועה כובש ראשון, איי, אני איי. בפנדל אחי פתחתי כן, שמפניות. בגלל כבר. זה אתה כועס. ברור. לגיטימי. חיפה? תחושות שלי, ציפייה. ציפייה, תן ניצחון. ניצחון? אז מה אתה רוצה שאני אצפה? שנפסיד? יצא תיקו? אנחנו בית"ר לא יודע, אני לא... תיקו אתה שמח? אתה יודע שאצלו כשאתה אומר, לא. תיקו אנחנו אתה לא בית"ר שמח. ירושלים, אצלו זה משהו גנאי כאילו. אנחנו בית"ר ירושלים, אנחנו לוזרים, אנחנו באים לא, להפסיד. לא עושים שלוש ניצחונות לא יודע ברצף. מה, לא קשור. בסמי עופר אתה לא פייבוריט. אז מה? אף אחד לא אמר אז מה? פייבוריט. אבל... מה אתה אף אחד תגיד? לא אמר פייבוריט. אני איתך, אני גם מצפה לנצח, אבל זה אני מצפה, גם אתה אשמח... בא לנצח. נכון, אני בא לנצח. תצא תיקו, אבל תצא אני תיקו, יודע בסדר. שתיקו אני גם... זה אני גם משחק אהיה מבסוט. אבוד, זה משחק אבוד. לא, ממש לא. שנה אני שעברה מצפה שנסעת לנצח. לפני שנתיים, שנסעת לסמי עופר, למשחק מול מכבי אף חיפה. פעם לא הרגשתי ככה. ציפית? אני לא ציפיתי לקבל נקודה. בטח, ברור. אני לפני תמיד שנתיים? מצפה לנצח. נכון. די, לא נו, ציפיתי. די, די. לא, שנה ברור שעברה, עוד איכשהו, כשהגיע הדגו, אתה יכול וזה, להתמודד מול ואצילי עזב. כל קבוצה היום בליגת העל, כל קבוצה. אני איתך. זה ברור שזה משחק מאוד מאוד קשה, משחק חוץ, אבל אני חושב שבית"ר אם תשחק חכם, תוכל לבוא לנצח. יש להם, אני אמרתי לכם, זה שני שחקנים הזרים, אולי עוד אחת שהם יביאו, כן. אבל בסך קבוצה טובה, דיה סבא. בואו נראה מה יהיה הקשירות שלהם, דיה סבא איזה גול אתמול, הכלב הזה. תשמע, הוא שחקן... איזה גול. פתח טוב את העונה. כולנו מסתכלים פה לעורך. סליחה על העבודה לא נראה הקשה. לנו שזה יעבור זה. לא משנה. איזה גול הוא שם, שחקן גדול, אבל קיבל קצת ברכות היום בטדי. כן. לא, תשמע, שחקן מצוין, כן. והוא... פתח את העונה טוב, שני דברים. אחד, זה הזמן הכי טוב לקבל את חיפה לדעתי.
אתה מגיע אחרי ניצחון מורלי מטורף, כן. והם עדיין אולי לא לגמרי התחברו, הם זה, פתיחת דווקא אחרי התיקו שלהם אני לא שמח לקבל מסכים, אותם. אני מבין, אני מסכים עם בסדר, זה לא התיאוריה הזאת, משנה, תמיד לא אבל קבל, אני בסדר. חושב שאנחנו... ודבר שני, כיף לסיים עם סמי עופר אחרי מחזור 4 כבר. כיף, העיקר ברור, להעיף את זה מהלוז. תמיד זה בא לנו סיבוב ראשון כזה, נכון. התחלה קלה, ואז בסוף הסיבוב זה נכון. קבוצות קשות, ואז לקראת הפלייאוף, כאילו סוף העונה הסדירה, אנחנו תמיד מול קבוצות קשות, מפסידים לסכנין, מכבי תל אביב ומכבי חיפה, והפסדנו את הפלייאוף העליון. נכון. אז אוקיי, רגע, אתה ניצחון? מצפה? אני מצפ, מה אני רוצה? לא, מה ירצה שאיפה אותך? ריאלית? מה ירצה 1-1 אותך? תיקו. כן? כן. אני מסכים. תיקו בסמי עופר זו תוצאה טובה, חבר'ה. אני בהלם. איזה מבטים אנחנו מקבלים. אומר, מה זה? תיקו הם בסמי יותר טובים. עופר זו תוצאה טובה. לא אומר ש... אתה לא משחק. אני לא- הרגע אמרת שאתה בא רגע, לנצח. עומר, אני שנייה. אני כן רוצה לנצח, אבל אני אהיה מבסוט גם מתיקו. אתה תהיה מבסוט אני- מתיקו, אוקיי. עומר? אני לא אומר לבוא לשחק על עומר תיקו. לא אני מאמין למה מנסה שהוא לא שומע. לדבר, אבל אני אומר לכם אני דבר לא אומר אחד. לבוא לשחק על תיקו. אתה לא, תתאכזב ברור אם שלא. נסיים בתיקו בסמי עופר? תראה, כבר אתה הולך להתפתח המשחק. אין, היום, דבר איתי היום. אתה מאוכזב מתיקו? אני לא שמח מתיקו, אני קצת מאוכזב. כן. אתה אני קונה? בהלם. אתה קונה? לא, ממש לא. אני... אני מאמין... לא, אני גם לא קונה. אני מאמין אני גם לא שאפשר קונה. לנצח את המשחק הזה. אנחנו אומנם טיפה פחות טובים ממכבי חיפה, כמובן שהם משחקים בבית, אז יש להם הם פיבוריטים. אבל זה לא... איך אתה מתאכזב מתיקו? אני לא מצליח להבין את זה. אני מאמין בקבוצה שצריך לנצח כל משחק. עכשיו, בוא, שוב, מול טבריה, בדיעבד הייתי אומר, וואלה, היה צריך תיקו. אז יכול להיות שמול מכבי חיפה לא נתחיל טוב, ונוציא תיקו, אני אגיד לך, וואלה, תיקו חשוב. אבל אני בא לנצח. עכשיו, אני אומר, אם עכשיו יתגלגל למשחק, ומכבי חיפה יתחילו טוב, ועוד פעם יהיה לנו איזה משהו, ונוציא תיקו, אני אגיד, סבבה, זו תוצאה טובה. שמע, אם ננצח, אני לא רוצה רגע, לחשוב על זה אם- אפילו. אם ננצח, אנחנו- נקבל את אנחנו- ריינה בחוץ, ואז נפסיד כמו שהפסדנו לה. אנחנו יודעים על מה עכשיו, צריך עכשיו, לחלום עכשיו. בלילה, סתם. עומר, זה ברור לכולם. אה, ניצחון ביום לא, שני תראה, הבא. תראה, אני יכול להגיד לך שאני לא אחלום היום, כי אני עוד הפסד בטבריה תקוע לי בראש, עוד לא השתחררת. לא השתחררתי, עברו שבועיים. נכון. אני דווקא חושב שהיום היה תיקון... לא, היה תיקון. מה זה תיקון? זה היה משחק מטורף. אם היינו אווירה מנצחים... מטורפת. תראה, אם- האופי. לא, לא, בוא, אם היינו באים עם 9-9 היום, כן. היינו פה, לא יודע אם מצהירים, על ואם ננצח בסמי עופר? הצהרה? על מקום שני, כן. אני חושב שאם אנחנו ננצח על מכבי חיפה, לא, תשמע. זה יהיה על חד מקום חד אופי. שני. תראה, יש מנצח לך שני את משחקים מאוד מאוד קשים. אחת מהעמודות דרך אגב, לאליפות, ריינה אבל- זה משחק סופר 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 קשה. ממש באצטדיון, קשה, ממש. באצטדיון באמת באמת בעייתי. לדעתי באמת שלא ברמת הולך קושי לנו של טוב. סמי עופר. כן. הם בחיפה. גם הם מספקים תוצאות זה בינתיים. שני משחקים קשים, שאם אנחנו מדברים נקודות, 4 נקודות זה יהיה הישג. כאילו, 4 זה הישג נקודות. מדהים. כן. לא, לא, 4 נקודות זה הישג. הוא אמר. ברור שזה זה הישג, ברור. זה חלום. מה אתה בהלם? לא, שני לא, משחקים לא, קשים לא. מאוד. 3 נקודות זה לא הישג, זה תוצאה טובה. זה לא 3 הישג. נקודות זה גם שני הישג. משחקים קשים. זה טוב. אבל אתה צריך להביא נקודות בשני המשחקים האלה, כי בסוף, אתה יודע, המשחק מול טבריה קצת... פחות מ3 נכון, שנים מאוכזב, דרך אגב. כן. פחות תראה, משלוש אתה מאוכזב? ברור, כן. אתה קצת. רוצה לנצח אחד מזה? ברור. אומרים לך אני תיקו, רוצה תיקו, לנצח אתה- את ריינה. אומרים לך תיקו, אתה לא זה? בוא פה, לא. אתה, זה גם... אני גם לא קונה. עדיין, חבר'ה, אנחנו רוצה מגנים לנצח את לריינה, ריינה. אבל אל תגזים. חבר'ה. לא, אנחנו יותר טובים. הם חבר'ה, התחילו הנה, טוב. הגיע הרגע בפרק שבו אני מוריד את כולם לקרקע עם הפסימיות אין שלי. לך מה להוריד, אתה לא תוריד אותנו עוד 200 חבר'ה, שנה. היום היינו הגיע הרגע היום בפרק, שאתה היינו מבלבל את המוח. היינו כן. היום בטדי, טדי נתן את ההשפעה שלו, כן. אנחנו יוצאים לשני משחקי חוץ קשים מאוד, קשים מאוד. אבל בחוץ, ביתר, בשנים האחרונות, יותר טובה מהבית. זה לא ראיתי את זה לא ראיתי את זה לפני שבועיים. מישהו לא ראיתי אמר את זה. שהמשחקים לא קשים? הכל משחק קשה, היום היה משחק סופר קשה. אמרנו, אתה כל פעם מוציא את הדברים מהקשרם, אומר כאילו אנחנו חולמים על ניצחון שיבוא ברגל, 4-0 חיפה, 6-0 ריינה, הפרש שערים הכי טוב בליגה, דרך אגב מיגל סילבה גובש צמד באיזה. זה לא השיח זה אחי. לא, אין בעיה. זה לא, אבל אתה חושב שאתה... רגע. שני מה היו תיקו ההימורים שנייה, אפשר שלכם להגיד? נגד נתניה? שנייה. מה היו ההימורים שלכם? אתם ההימורים, זוכרים? אני אמרתי 3-2. כולנו הימרנו ניצחון. אני ניצחון. 3-1, כולנו כן. אמרנו. כולנו. יפה. יפה. שי אחרי ההפסד היה מול מאוד טבריה. אופטימי. אני חששתי, חשבתי שגם נתניה ישחקו יותר טוב, אבל אתה יודע, חשבתי, אני גם אמרתי, אני חושב שזה 50-50,
קבוצה לדעתי עם סגל טוב, אני עדיין חושב, הם יהיו מתחרים שלנו בפלייאוף העליון, על הפלייאוף העליון, אבל בסוף זה באמת, אנחנו... אמרתי לך את זה אתמול, לפי הווינר זה רחוק מ-50-50. בסדר, הווינר, אתה יודע, משקר קצת, אנחנו מי כמונו יודעים. רגע, אני רק רוצה להגיד, לא צחקתי עליכם כשאמרתם שאתם רוצים לצאת עם ניצחון מסמי עופר. אז תגיד מול המצלמות שאנחנו ננצח. לא, אין לי מה להגיד. אני פשוט אומר, טקו וטקו, זה לא רע. חותם על זה? כן. כי אתה לוזר. מה לוזר? יש לך, אתה ככה, אתה... מה לוזר? תגיד לי, אתה חותם טקו מול ריינה? למרות שזה משחק מאוד מאוד קשה. זה משחק סופר קשה. רגע, אמרת שזה משחק סופר קשה. אבל אני לא קונה טקו. לא קונה תיקו. תשמע, בוא נגיד שזה משחק שהכל יכול להיות. זה משחק של 50-50? כן. למה שתחתום על תיקו אני לא מראש? יודע. זה משחק של 50-50. זה משחק חוץ, והסתלם איתי, ריינה התחילו אתה טוב. חושב שזה לטובת בית"ר? 50-50 אמר. 50-50? אז אתה חותם על תיקו. לא, אני לא חותם. אז מה ההיגיון אחי, אני מהמר באופי שלי, אני שם עכשיו... לא, אבל גם ריינה הם בסוף קבוצה בסדר, טובה והכל, אבל... אתה אומר, הסטטיסטיקה תתיישר. תרגע, אבל בוא נדבר על מכבי חיפה, עזוב אותך ריינה. כן. אנחנו באים לנצח, אני חושב שמשחק חכם, קישור חזק, עם סורו וירין לוי, להוציא את מיכה, הייתי שם באמת שוב את מגן, את גיל כהן, וואלה. אתה קראת לנתניה לפני שבועיים בפודקאסט פה צומת דרכים, אני חושב שחיפה זה צומת דרכים. לא חושב. אם אנחנו באים, מה זה לא מסכים? אם אנחנו באים ונותנים סטייטמנט של תצוגה טובה, כמובן השאיפה היא ניצחון. תצוגה זה לא עוזר לך. הפועל באר שבע היו תצוגה טובה, זה עזר להם משהו? שנייה, אני אומר, תצוגה טובה ותוצאה, אוקיי, לפחות טקו, אז אולי אנחנו מרגישים פה שמשהו סוף סוף השתנה, ובאמת הדרך החדשה שדיברנו עליה כל הקיץ, וזה יצאנו. שאגב, זה נגזרת מהניצחון היום, זה כמובן המשך ישיר. אין, אבל אתה לא תסיק איזה כל מיני דברים מהפסד. לא, זה מה שאני אומר. אתה אומר, רק אם אתה מנצח, אז אתה מגיע לאיזשהו... זה מה שאני אומר, שנה שעברה, עם אבוקסיס ב-2-1, שמורוזוב חטף את האדום, חבר'ה, שיחקנו טוב נגד מכבי חיפה בחוץ בסמי עופר, הפסדנו רק 2-1 ב10 שחקנים, זה היה יכול, באמת, אם מורוזוב לא מקבל שם את האדום, זה היה יכול להיות אולי סנסציה. היום אני רוצה את התוצאה. תחזור בך. עם הסנסציה. מה זה? מה אתה הפועל קטמון מול מכבי חיפה? אומר, איפה אנחנו סיימנו את העונה? איפה חיפה סיימה את העונה? אל תתחיל. אתה לא יכול. סמי עופר. מה אתה מגזים? אני אשאל אותך שאלה. בעונות הקודמות, כשהיינו מגיעים למשחקים מול מכבי חיפה ומכבי תל אביב, לפני המשחק, בתחושה, הרגשת שזה משחק לפרוטוקול. הרבה פעמים. לא בטדי, בחוץ. הרבה פעמים, בלומפילד וסמי עופר, אמרת המשחק, אתה מרגיש שזה משחק לפרוטוקול שבוע הבא? לא, אבל אני אשאל אותך, מה יקרה אם נפסיד? בסדר, אבל אתה תפסיד לטבריה. אחי, הפסדתי לטבריה והכל בסדר, הכל טוב. אני מבין, אני לא, רק אומר... אבל דין של הפסד לטבריה זה לא אותו דין. אותו דין מבחינתי, הכל טוב. אני לא שברתי את הכלים אחרי הפסד לטבריה. עומר הוא זה שישב פה ואמר, שאם מנצחים אז הוא יתחיל לדבר על מקום שני. על זה אני מדבר. על זה של הציפיות וכל ה... תראה, בסוף... ואם ננצח את חיפה ואת ריינה, אז אתה חושב שאנחנו יכולים... אם נצחים את חיפה ואת ריינה? כן. תציירו על אליפות, דרך אגב, אם מדברים על פינת ההיסטוריה, המשחק האחרון שניצחנו את חיפה, אני מקווה שאני לא מטה פה, כי זה רק באמת על בסיס עיקרון. בסמי עופר? זה בסמי עופר, עם איציק כהן, 3-1. נראה לי, דיברנו על זה. היה בטוח היה אחרי. עם מאור בוזגלו, בעיטה חופשית. נכון. מכבי חיפה. בסמי עופר. נכון. אוקיי. מה זה היה 2-1? כן, נראה לי. כן. נכון. זה היה ב-17, 18? לא, 18-19. וואו, לא שכחתי מזה, כן. כן, כן. כי המהפך היה יותר כן. אבל זה היה של חיפה. העונה של חוגג, או 19-20, אני לא בטוח, נראה לי 19-20. זה היה, אבל זה היה עדיין שחיפה הייתה לפני חיפה של ברק בכר, וזה... היינו מנצחים הרבה את חיפה בסמי עופר בהתחלה. כן, כן, זה לא... היינו מנצחים הרבה את חיפה, זה היה אחלה אצטדיון, אחלה משחקים. השנים האחרונות זה כמובן שונה, אני רק אומר, אם מנצחים, תגידו מה שאתם רוצים, תצאו בהצהרות שלכם, לא, אם מנצחים את חיפה, אם מנצחים את חיפה ואת ריינה, אתה יודע מה, אם אפילו 4 נקודות, מקום שלי שאני כבר מזמין מקומות למסעדה, אחי. על ההתערבות שלנו מפרק קודם. מה ההתערבות אמרת? ההתערבות, אם בית"ר מגיע למקום באירופה, צוות הפודקאסט מוזמן,
על חשבוני, מסעדה בתל אביב לבחירת עומר. איתה, אתה גם מוזמן, הכל טוב. אורח הכבוד שלנו מתחתן, כן? איתי מתחתן יום שלישי, מאחלים לו מזל טוב. ובא למשחק. באמת. בא למשחק. מה זה קודם כל, בא- אל תתלהב. הוא לא יודע איך הוא הולך לברך בחופה, אחי. הבעיה שהוא בלי קול, אבל... הוא גמור, הולך להיות גמור בחופה. סתם, כל הכבוד לאיתי, בסדר. באמת. אני לא מתרגש מזה שהוא מתחתן עוד יומיים, בסוף מה חתן עושה לפני חתונה? ביתר הרבה יותר חשובה, צודק. אבל כל הכבוד איתי, תשמור את הקול שלך, שתי תה עם לימון, והכל בסדר. אני יודע שאתם לא אוהבים את ההתייחסויות האלה, אבל זרקת המילה קטמון פה לפני דקה. כן. איזה שקט, איזה דממה, לא שומעים. כולם במחילות. סליחה שאנחנו מזכירים את זה, כולם פשוט בשקט. אנחנו רגילים לקבל מהם הודעות אחרי הפסדים, כי הם מתעסקים לא, רק קודם בנו. כל, אנחנו לא שלחנו הודעות. הם לא מעניינים אף אותם. אחד לא יתעסק בהפסד שלהם. מחפיר 4-0, כן? עכשיו יגיע 10 שחקנים, כן. זה כבר אחרי 4-0. מעניין, לא שלחו לנו הודעות החברים שלנו מקטמון, אבל... לא אתמול ולא היום. הם עסוקים בלימודים. אני רוצה קיבלת לשמוע את הודעות? טל חבר הוא של שומר הרבה על שתיקה, קטמונים. שומר כן. על שתיקה. בסדר, טל שומר על שישמור. שתיקה? הכל טוב. לא, הוא לא יבוא הכל פשוט טוב, הכל פודקאסט טוב. לא, אני לא מתעסק, אני רק אומר, איזה כיף שיש שקט מהם. אני בגישה של... הם לא מעניינים. אבל בסדר. בדרבי אבל הם מעניינים. הם מעצבנים אותנו, הם לא מעניינים בשום צורה, אבל מעצבנים אותנו. נכון, מעצבן. בסדר. בסדר. מה קרה? כיף אני- שהם מפסידים, כיף שהם מפסידים 4-0. אין ברור מה לעשות. שכיף. תשמע, אני- הם רוקדים לנו על הדם כבר, כאילו, כל פעם שאנחנו מפסידים, שולחים לא, הודעות. רוקדים על וזה. שום דם, לא צריך להגזים, לא שהם זכו באליפות ואנחנו הם לא ירדנו זכו ליגה. באליפות. בשבילם זה אליפות. גם הפסד כי של בית"ר זה זה כאילו אליפות. סמרטוטים, זה גם השאיפות שלהם, בעונה אחי. הכי זה טובה ולעבור שלהם. מבחני פרקליטות, זה השאיפות שלהם. העונה הכי טובה שלהם 30 שנה האחרונות, והם עדיין היו הקבוצה השנייה בליגה, כי אנחנו לקחנו גביע. הופה. זה אין, כאילו, אין מה לעשות. בקיצור, הם לא שם. שיהיה להם בהצלחה. בקיצור שלהם בהצלחה, ושלנו יהיה בהצלחה, מנצחים את חיפה, ואם לא מנצחים, לפחות שיהיה משחק טוב, אבל אנחנו רואים שינוי, רואים קבוצה, לא משנה מה תהיה התוצאה, אפילו מול חיפה ומול ריינה, אתה רואה שינוי משמעותי מאוד, קבוצה שהמשיכה את גביע הטוטו, גם מול טבריה, בסוף לא הלך, אבל לא שחק את הגרוע, וברוך השם, תודה ברק, אברמוב, תודה אלמוג כהן, תודה יצחקי, ויאללה, להחתים עוד 2 שחקנים עד יום רביעי, בבקשה. חבר'ה, חייב לסיים, למה מחר צריך לקום מוקדם לקנות כרטיסים לסמי עופר. המכירה יהיה תיפתח, בעלת אנחנו- כרטיסים, חבל על הזמן. נראה לי הגיע הזמן אז לסיים. צריך להיות חדים ודרוכים, ויאללה בית"ר. יאללה בית"ר. יאללה בית"ר.